נתניה עם פירס מוגרבי שכבש צמד, זה היה לפני 7 שנים. אבל אנחנו כאן עכשיו רואים את השחקנים עולים אל קר הדשא. תזכורת מהירה להרכב של מכבי נתניה עם ג'אבר שחוזר להרכב, יובל שדה שמקבל קרדיט, וגם אמיר ברקוביץ', קנדיל ששיחק בגביע, ועם גיא מלמד בחוד ההתקפה ובלי אוואד. והוא יכול להפעיל את הסטופר. מכבי נתניה נגד בני סכנין, אפשר לומר אפילו קרב על 6 נקודות, אף אחת מהן לא רוצה לאבד פה נקודות ובעצם להישאר. עוד הסתה קטנה של טועה מזי, ועכשיו נתניה יכולה לצאת קדימה. זאת ההזדמנות שלה עכשיו, עם יובל שדה שמופעל, ומה אומר השופט על זה? כרטיס צהוב, ויכול להיות שהם דורשים לא, בכלל לא, כרטיס לא, אדום, לא. כי הם טוענים שמדובר פה... בא שחקן שני לסגור, שים לב האדום השני, רץ לסגור. פוליץ' מקבל צהוב בדקה הרביעית, זאת בעיה לסכנין. תואמה שים כדור חופשי, והכדור בידיים של גד עמוס. תראה, הגיע הזמן ששחקנים יעזבו את השופטים אחרי שריקה. ששתי הקבוצות רוצות מאוד לנצח פה, פה הם ייתנו את הכל על המגרש. קרדוסו מגיע לכדור ומעביר אותו למרכז, זו ההזדמנות של סכנין. הייתה שם הרחקה מסוכנת שם של קארם ג'אבר, זה כמעט הפך להזדמנות לא רעה בכלל של סכנין. היא תנסה מהצד הזה עכשיו עם בירם קיאל, הקפטן מעביר את הכדור למרכז, לגלבוב שם את הרגל ומרחיק. עבר פציעה שהשביטה אותו הרבה זמן, מנור סולומון, נקווה שבאמת יתחיל להיכנס לעניינים שם. קיאל, מצליח לחלץ את הכדור, קרדוסו שם. איזה ברח, זה יצא החוצה. פוליץ' נדחף, השופט אומר שזה בסדר, בירם קיאל עושה את הסיבוב ומקפיץ את זה לקרדוסו שנוגח את זה החוצה. יופי של מהלך של בני סכנין. והפיל את החלוץ. סיבוב של בירם קיאל, הוא ממהר להכניס את הכדור, אבל הכדור לא נכנס, קרצב לקח את זה, יש שם טעות. בגלל שכמו שאמרתי, שני שחקנים שצריכים לעשות את העבודה. ניסיון שם להקפיץ את הכדור, יובל שדה בורח, לטוואטחה, והוא מעביר את זה למרכז, קרצב שם לוקח את הכדור, מישהו צריך ליבות את זה. נראה לי שעדיף יותר כדורים פשוטים מאשר, אתה יודע, הכדורים הארוכים האלה מאגף אחד לאגף השני. עכשיו קרדוסו. עושה את זה ברגל השמאלית שלו, כדור שמסתובב לתוך הרחבה, נגיחה, וזה בידיים של איתמר ניצן. מכה שגורמת לו לצאת, והספסל שהיה קצר בסכנין מתקצר עוד יותר. שוקרני נכנס ועולה לשחק. כן, שחקן גם לא רע בכלל. אבל היום הוא פותח, קארם ג'אבר. כדור מצוין ששולח סייר טאג'י. אוי, איזו טעות, ועכשיו קונטה בתוך הרחבה, וברגע האחרון. עד לשוער שלו, עד לגד עמוס. שוב קונטה מקבל את הכדור. נראה שהוא מסתבך לו. זה יש של נתן. נגיחה מסוכנת בכדור. בני סכנין מזמן לא ניצחה בליגה, 9 מחזורים רצופים, היה זה ה-2-1 שלה על הפועל ירושלים, בטדי במחזור השביעי, היה ב-8 באוקטובר. הם לא זוכרים מתי חגגו, אה? דרוויש, נגיעה טובה של טוואטחה, ושוב דרוויש חותך לתוך הרחבה, טיפה מסתבך עם הכדור, אבל מקפיץ את זה טוב, הביטה של קרדוסו! החוצה. שופט מוציא עכשיו כרטיס צהוב. הפציעה. כן. הפציעה של פוליץ'. הנה הזדמנות להפוך את הכדור, הוא ממש בועט את זה. וערנות גדולה מאוד של גד עמוס, הוא קול... כדור נשלח קדימה יפה מאוד. זה מגיע לטועה מזי, והוא מגיש את זה טוב, והכדור מורחק מכדור השער. אני לא מאמין. ההתקפה הזו הייתה יוצאת מן הכלל, הכדור שמגיע שם לאמיר ברקוביץ' דרך טועה מזי, והבעיטה האחרונה. זה
בסופו של דבר אין שם ברגע האחרון מקו השער, כדור קרן לנתניה, וגם הכדור הזה לא נכנס. היינו צריכים לחכות מחצית שלמה כדי שנתניה שער לטובת מכבי נתניה. אז אנחנו מסיימים את המחצית הראשונה עם כמעט גול, 0-0 בין מכבי נתניה לבני סכנין. המחצית השנייה בנתניה תיפתח עם חילוף, יובל שדה יוצא החוצה, אביו אברהם ייכנס. התקפות מעבר מהירות, מה שלא עשתה מכבי נתניה במחצית הראשונה. מבקש קוז'וק מספיק עם הכדורים הארוכים לשחק הרבה יותר מהר. תודה ליאב, יצאנו לדרך עם המחצית השנייה והחילוף הזה אצל מכבי נתניה. כדור קרן מסתובב טוב, גד עמוס, זה היה עירני, לקח את זה. כדור חוץ לסכנין, מלמד מצליח לברוח, הוא מתפנה, הוא גם בועט אל השאר, והכדור בחוץ, אבל יש קרן. זה לא יצא לך לעשות עדיין. אוי ואבוי. כדור קרן שמסתובב וכמעט מוצא את הדרך פנימה, אבל זה צמוד לרשת מהצד השני. הם לא מאמינים להצחקו כדורגל, גם הקהל וגם השחקנים. גיא מלמד, קרדוסו בורח שם, עבירה. הרבה משחקים נגמרים עם כדורים נייחים. נתניה מתארגנת לקראת הכדור שיעלה לרחבה שלה, ועכשיו הביתה והכדור בחוץ. כן. הופה, הוא מקבל אדום. אדום. אדום, בלי לחשוב בכלל. ראיתי את זה לפני. בלי לחשוב. אני ראיתי את זה מכלום. שים לב, הוא חוזר אליו עכשיו, הוא חוזר אליו. רק בגלל התנועה, כן. רק בגלל התנועה. עם ג'אבר. גנאים. שעה שאנחנו משחקים כדורגל בנתניה ואין גולים, 0-0 בין נתניה לסכנין. זאת ההזדמנות עכשיו. תורמאסי נותן את זה לאמיר ברקוביץ'. זאת יכולה להיות התקפה מעניינת של נתניה. ברקוביץ' שמתגבר על שני שחקנים, ועכשיו ניסה גם אמיר ברקוביץ' שלא נגע בכדור, עכשיו שוקרני בורח לקרצב ומפלס לעצמו את הדרך, הוא גם יכול לבעוט, הוא מעדיף למסור את הכדור שלו לקרדוסו, בעדיפה של איתמר ניצן. התקפה יפה של סכנין, זווית קשה, שים לב, הוא מקבל את הכדור בזווית קשה, בועט טוב, בועט מצוין, אבל יש שוער בשער. בינתיים של קהל טוב. אמיר ברקוביץ', עבירה עליו. גלבוב היה ראשון. שוקרני מחזיר את זה לטוואטחה. עובר יפה טוואטחה, עכשיו הוא מאמר על ביתה בעצמו. שני אלה שהזכרת הם גם שיחקו בגביע, בהרכב, מול אחי נצרת. שוב כדור קרן. נגיחה מסוכנת של קרדוסו, מעל השער. שער, אנחנו אצלך. כן, אז פביאני יחליף את טוואטחה מיד לאחר הדיווח שלי על החילוף. אביו אברהם נגח את זה. עכשיו יכול להשתלט על הכדור. הוא מתקדם, קצת נתפס. השופט מאפשר להם להמשיך. זטנוביץ'. השופט נותן פה את היתרון, למרות שהוא מבין שיש עבירה על אביב אברהם, ואביב אברהם... יש לי הרגשה שגם נבדל. בוא נראה. יכול להיות, כן. אמיר ברקוביץ' יוצא החוצה, לירן רוטמן נכנס. בירם קיאל מקבל את הכדור, ועכשיו הוא שולח אותו קדימה. בזיל חורי משתלט, עובר את ג'אבר. ועכשיו הוא מיישר את זה! ויציאה נהדרת של איתמר ניצן. איזו מסירה נהדרת לחילו! שפוגש בעמוד וזה לא נגמר. ועוד הכנה אחת. זה בכלל לא מדויק. חובה.
שים לב, עוד צעד אחד להתארגן ולבעוט טוב. אבל בעד גם כן, חבל על הזמן, הכדור הזה היה לו כתובת אחת בעמוד ובפנים. פביאן עם הכדור. 0-0 הייתה התוצאה בין שתי הקבוצות גם במפגש הראשון ביניהן העונה. כדור לתוך הרחבה והכדור הזה של קרדוסו מעל השער. הנה, בירם קיאל מוציא עכשיו את סכנין קדימה. קרדוסו בורח לגלבוב, אבל לא מצליח מול ההתערבות הזאת של רז שלמה. אז הנה הקרן, יוצאת לדרך, ועם כל הסיפור הזה יוצא קרן, כדור קרן רע מאוד. זה הכל, שריקה משולשת של השופט ושריקות בוז מהיציע, וכך מסתיים לו המשחק הזה בין מכבי נתניה לבני סכנין. 0-0, סכנין לא מצליחה לנצל את היתרון המספרי שלה, הרבה זמן היא הייתה פה ב-11 מול 10 שחקנים.